זוהר דף היום משיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים קס"ז, קס"ח. היום אנחנו מתחילים מאמר חדש, נלמד אותו סך הכל שני שיעורים, מאמר אולי שני שיעורים וחצי, מאמר מי זאת. מה זה המאמר הזה? המאמר הזה זה דברי רבי אלעזר שבא לקשט את הקלה. לאחר שלמדנו את המאמר הקודם על ההבדל בין תפיסת הגוי לתפיסת היהודי, שהרבי שמעון פירש לנו את ההבדל בתפיסה, ואמר שעם ישראל תפיסתו היא תפיסת הכלל וכך הוא תופס את הבורא, והגוי תופס רק מצד הפרטים ולא מצד הכלל, דהיינו רק מצד המלכות ולא מצד מלכות המתכללת בבינה. בא רבי אלעזר, הוא אמר לרבי אלעזר שיקום ויאמר איזשהו חידוש מצידו על המלכות, על הכלה. דהיינו, מה הוא אמר לו בעצם? אמר לו, בני אלעזר, אתה עכשיו תיישם את היהודי שבך. תבוא ותאמר מצידך, מצד הפרט שלך, את שבח הכלל. בוא תשבח מתוך התפיסה הפרטית שלך, תביא את התפיסה הפרטית שלך אל הכלל. ואם כל אחד מהחברים עושה ככה, אז הכלל הופך להיות דבר נעלה, וכולם יונקים מהכלל. כך שכשכולם דואגים לכלל, כל אחד יכול לקבל מה שהוא צריך מהכלל. וזה מה שעושה רבי אלעזר. ומה רבי אלעזר אומר? רבי אלעזר בא ואומר לנו מאמר נפלא, שמדגיש את דברי רבי שמעון בר יוחאי, שצריך לחבר את המלכות לבינה. ואומר, מי זאת עולה מן המדבר? וזה המאמר שלו. מי זאת עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה. מי זאת עולה מן המדבר, כך אומר בקוף סמך ת', פתח רבי אלעזר ואמר, מי זאת עולה מן המדבר? מי זאת? הוא כולל שתי קדושות של שני עולמות, שהם בינה ומלכות. וכי ישנם רק שתי עולמות? שני עולמות? והרי למדנו שיש עולם הצילות, בריאה, יצירה ועשייה, כנגד חוכמה, זירנפין, חוכמה, בינה, זירנפין ומלכות. ומדוע אומר לנו שני עולמות? היות ועולם, עולמות דה קדושה, שתי קדושות של שני עולמות, לא אומר שיש רק שני עולמות, אומר שיש שני קדושות, כי קדושה באה על צד נקבה, על צד זכר באה טהרה, על צד של קדושה חייב מלכות, חייב התכללות של הבריאה, שהיא צד של נקבה, עם הזכר. אם הזכר עובד רק מצד עצמו, זה קניית אמונה. אבל אם עובדים עם הנקבה, אם מתחברים עם הנקבה, אז נהיית קדושה. לכן, כאשר רוצה לדבר על קדושה, על קשר עם המלכות, צריכים לדבר על עולמות, על קדושת העולמות. היות וביות כיווקי, שהם, כנגד חוכמה בינה זירן פינו מלכות, ישנן בית נקבות ובית זכרים, מדבר על בית הנקבות, שהם בינה ומלכות, שאגב שניהם מסומנות באות ה', כי הן דומות, שתיהן מתגברויות, כמו שלמדנו בתלמוד עשר ספירות חלק א'. אז אומר ששתי הקדושות הם בינה ומלכות, בחיבור אחד וקשר אחד. עולה, שעולה ממש להיות קודש קודשים, מי זאת עולה? המלכות. שמלכות מצד עצמה היא פרט. זו הפרטיות שהיא נקראת הבריאה. שהרי השתלשלות האור הייתה כזו, שהאור נמשך מעולם אינסוף, מהבורא יתברך. יצא בשתי צורות, יש מי יש ויש מאין. ואז המלכות או הרצון עוד לא בא לידי ביטוי. ולאט לאט עם ההתפשטות הוא נפרד מן האור בדלת בחינות אור ישר שלמדנו, ונהייתה מלכות. מה זה מלכות? הפרטיות. דהיינו, האני של האדם שמרגיש את עצמו כאני פרטי, כאני נבדל בעולם, זה המלכות. עכשיו נוצרת בעיה. או אפשר לומר נוצר אתגר. מצד אחד יש לי פרטיות, ואני מרגיש את עצמי כדבר נבדל, וזה נפלא. למה זה נפלא? כי אני יכול לפעול מצד עצמי. יש לי אפשרות לבחור, יש לי אפשרות להיות אחראי, יש לי אפשרות להיות שותף. אם אני לא עומד בזכות עצמי, בפני עצמי, אז אין מי שיפעל. אז קודם כל זה שהעמידו אותי בפני עצמי, ונתנו לי אחריות אישית לפעול מצד עצמי, זה מייצר אותי כשותף, כאפשרי, להיות שותף לבורד. עכשיו אני צריך לראות איך מתקיימת השותפות הזאת. כי מצד אחד הפרטיות הזאת מבדילה אותי כדבר שעובד רק בשביל עצמו. ולא כשותף. אז אני צריך משהו שייתן לי את אפשרות להיות שותף. אז אני צריך להעלות את המלכות הזאת לבינה, כי בינה היא יודעת מה זה להיות שותף. כי בינה היא מידת החסד, היא הכתר של החסדים.
ומה זה חסד? חסד זה כמו אברהם אבינו, זה כמו מים. משתלב, מתפשט, מתמזג, מגיע לכל מקום, גם למקומות הנמוכים ביותר. יכול להתחבר עם הכל, זה מים. ולכן, אדם שיש לו את תכונת המים, כמו קו ימין, כמו צד אמונה, יכול להתחבר עם כל דבר. האדם הקשה, בצד הגבורה, קשה לו להתחבר. לא יודע להתחבר. מתי בן אדם לא יודע להתחבר? מתי? כשהוא גאוותן. כשהוא בעל מידה של השפעה, כשהוא יכול לוותר על האגו שלו, אז הוא יכול להתחבר. כי הוא בקלות יכול להתמזג עם הרצון של השני. הרבה פעמים זה נעשה בצורה לא טובה, על ידי הזדהות, בלי גבולות. אבל זה התכונה של חסד. התכונה של התמזגות. תכונה של התפשטות. והמלכות שהיא הפרטיות, אם היא רוצה להיות בקדושה, היא צריכה להתחבר עם בינה, שבה יש את תכונת ההתפשטות הזאת. לכן היא עולה ממש להיות קודש קודשים. כי מי שהיא בינה, היא קודש קודשים, ונתחברה בזאת שהיא מלכות. אז יש חיבור של נעמי שהיא נקראת מי, ברות שהיא מלכות, בשביל שהמלכות תהיה עולה שהוא קודש קודשים. כדי שהמלכות תוכל להיות, לעלות למדרגה של בינה, למדרגה של השפעה. שהפרטיות שלנו, אני הכוזב שלנו, שמרגיש את עצמו כדבר נפרד, יוכל לעלות למדרגה של השפעה, ועל ידי כך להיות מתחבר. למה זה נקרא לעלות? מכיוון שזו התכונה של הבורא שנמצא למעלה. ולמדנו כבר שלמעלה ולמטה בחוכמת הקבלה, זה לא עניין של מקום גשמי, זה עניין של השפעה וקבלה. שהשפעה נקראת למעלה, וקבלה נקראת למטה. ולכן כאשר אנחנו אומרים שהמלכות עולה, הכוונה היא שהיא עולה ומתחברת עם מידת ההשפעה. מאיפה היא עולה? מהמדבר. שהוא, מן המדבר, היינו, כי מן המדבר ירשה זאת. להיות קלה ולהיכנס לחופה. במדבר יש נחש שרף והקרב, שהם קליפות. בפרטיות יש קליפות. בפרטיות יש מזיקים שההזק שלהם זה שהם מפרידים את האדם מהבורא. והם נותנים לו את המחשבה, כמו צד הגוי שבאנו, שנותן לנו את המחשבה שיש לי בעלות. שאני עובד כדבר נפרד, אני בעל הבית. אם אני בעל הבית, יש לי בעלות מצד עצמי. יש בית רשויות, יש את הרשות שלי, ויש את הרשות של הבורא. אבל ברגע שאנחנו מבינים וחושבים כמו יהודי, שאני צריך להיות פרט כלפי הבורא שהוא הכלל, אז אני צריך את תכונת ההתחברות הזאת אל הבורא. שהכל רשותו של הבורא ואני צריך להתייחד איתו. לכן צריך לעלות את המלכות הזאת, צריכים לעלות אותה לבינה. וכאשר מעלים אותה לבינה, היא מקבלת את האפשרות לקדושה. מה זה קדושה? זיווג לצורך קבלת חוכמה. ואם נדבר בשפה פשוטה, זה להיות מאושר. מתי אדם יכול להיות מאושר? רק כאשר הוא יודע להתחבר, לבוא לקשר. אם הוא לא יודע להתחבר, הוא לא יכול להיות מאושר. כל עושר שהוא מקבל רק בפרטיות שלו, גורם לו לנזק יותר גדול, גורם לו לנפרדות, ואחר כך הוא לא מבין למה זה קורה לי. זה קורה בגלל שאתה לא מקבל את התענוג בקשר. אתה מקבל את התענוג בפרטיות שלך, ברצון שלך לסיפוק אישי, בגאווה שלך, בראייה שלך את עצמך כי יותר מאחרים. למדנו בפרשת השבוע, אפילו מלך לא ירבה לו סוסים. למה לא ירבה לו סוסים? למה לא ירבה עושר? כדי שלא ירום לבבו מאחיו. כדי שלא ירגיש את עצמו ניסה מעל אחיו. שיהיה עם אחיו, מאוחה עם אחיו. באחדות, באחווה. זה מה שאמר יוסף. את אחי אנוכי מחפש. אני מחפש את האחווה, כך כשהוא פוגש את גבריאל המלאך. הוא אומר, נסו מזה, הם לא רוצים אחווה, נסו לדותיינה. לדת תן. ולכן האדם צריך לראות איך עושה זאת. איך מעלה את המלכות לבינה. איך מעלה את הרצון של הפרטיות שלו למדרגת השפעה. אומר לנו מאוד תקופיים. עוד מן המדבר היא עולה. כמו שכתוב הוא מתברך נווה. דיינו במדבר ההוא של לחש שפתיים היא עולה. לחש שפתיים, שפה, זה מה שמקשר בין הפנימיות לחיצוניות.
שפה זה המקום שמקשר בין שני דברים. פנימיות של האדם, זה ההשתוקקות שלו להגיע לקשר עם הבורא. והחיצוניות, שמה יש את המלכות, שמה יש את הנחש, שרף והקרב, שמסיתים את האדם רק לפרטיות. מה יחבר ביניהם? אומר לחש שפתיים. שהשפתיים יחברו את הנקודה הפנימית לעני של האדם. רק על ידי לחישה. אם אתה מדבר בכל רם, כלפי חוץ, מה שנמצא בחיצוניות יכול לקחת את הדבר. אם אתה לוחש, בחוץ לא ישמעו. אז מי ישמע? הנקודה הפנימית שלך תשמע. לכן הדברים שבלחישה, או דברים שנאמרים בסוד, או סודות התורה, הם שמחברים את האדם לאמת. אדם בלי סודות התורה, שלומד רק את חיצוניות התורה, זה נקרא לדבר בקול רם. כאשר מדבר בשקט, מדבר מעבר לזמן והמקום. מדבר מעבר לחוקי הגוף. כי הדיבור בקול רם הוא דיבור של הגוף. הדיבור בלחש הוא דיבור של הנשמה. הדיבור של הלחש הוא הדיבור מעבר לחוקים ששורים על אותו גוף. והחוקים ששורים על אותו, על הגוף, בעולם הזה למשל, הם חוקי הזמן והמקום. כאשר מדבר בלחש, מדבר דיבור רוחני. מדבר דיבור של השפעה שהיא נקראת רוחניות. לכן, כאשר אדם רוצה להפוך את המדבר, שהוא צד המדבר, לנאה, ליפה, לנווה, הוא צריך להיות בהתפשטות הגשמיות. ואם הוא לא יודע להגיע להתפשטות הגשמיות, אז דיבורו יהיה רק מהפה ולחוץ, ולא יהיה תוכו כברו. שגם אם הוא ירצה בתוכו להיות משפיע, הוא לא יצליח. למה? כי הוא לא יודע לקשר בין הנקודה הפנימית הזאת לחיצוניות. כי החיצוניות לוקחת לו את הכל. אז מציע לנו לחש שפתיים. כי מדבר פירושו דיבור. ולמדנו מה שכתוב, האלוקים האדירים האלה הם האלוקים, עברנו לעמוד קוף סמכת, הם המכים את מצרים בכל מכה במדבר. מה זה מכה? עדנה. עדנה כמעט ראה מכה. שמכה זה צד הדין שבא מלמעלה לתחתון. וכי כל מה שעשה להם הקדוש ברוך הוא במדבר, היה במדבר, הלא בישוב היה, במצרים, נתן להם את המכות. אלא במדבר בראשו בדיבור. מדבר בראשו דיבור. ולמה דיבור פירושו מדבר? כי דיבור, הכוונה היא בכל רם, הוא דיבור של חיצוניות. ומצרים מבחינתנו היא מדבר. מצרים מבחינתנו הדיבור שם הוא בכל, הוא רק לצורכי הגוף. והדיבור האנוכי של האדם, רק לרצון לקבל שלו לעצמו, אפילו ההרהור, בלי כל, לקבל לעצמו זה מדבר. כי הוא שם אותך כדבר נפרד מן הבורא, בלי חיות של הבורא. ולכן זה נקרא מדבר. אז איך יכול להיות שמתברך נווה, כמו שנאמר הוא מתברך נווה? אם אתה מוכן לקבל במדבר ברית, אם אתה מוכן כשלא טוב לך, לקבל על עצמך שאתה נאמן. והנאמנות זה הדבר הראשון, על מה משבח הבורא את העם ישראל? את ליל הכלולות. אבל במה משתבח ליל הכלולות? זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך. מה אהבת הכלולות הזאת? מה היא? לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. אם אתה מוכן ללכת גם במדבר, בארץ לא זרוע, מתוך נאמנות גדולה, ולא ללכת רק כשמתחשק לך, ורק כשנעים לך, ואתה מוכן להיות נאמן ולשמור על הברית, שזה גם מה שצריך לעשות בחודש אלול, לחדש את אותה ברית, את הנאמנות שלנו לקשר, שזו ההכנה לראש השנה הראויה, אז האדם זוכה בצורה נפלאה שמדברו יהפוך להיות נווה. שדווקא הזמן הזה של ההיעדר, של ההיעדר החיות, הופך להיות לשבח עצום, כי הוא ההכנה הראויה. הוא מבטא את אני לדודי ודודי לי. הוא מבטא את האהבה הגדולה. כי על זה משבח הבורא את ליל הכלולות. על הכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. כמו שנאמר הוא מתברך נווה, וכתוב ממדבר הרים, אף עולה מן המדבר כך.
מן המדבר ודאי, דהיינו באותו הדיבור של הפה, שהיא המלכות, שפה נקרא מלכות, עיניים אוזן חותם פה, כנגד חוכמה בינה תפארת ומלכות, הפה נקרא מלכות, עולה ונכנסת בין כנפיים שלהם. מה זה כנפיים? שהפה עולה למדרגת הבינה, במקום ההסתרה של החוכמה, שחסדים שם הם רק מחוסים, שכל המציאות שם בבינה היא מציאות של השפעה, לשם מתחברת המלכות. עולה ונכנסת בין הכנפיים שלהם, שהיא בינה. ולאחר כך על ידי דיבור, היא המלכות יורדת ושורה על ראשי העם הקדוש. היות והם המעלים, ביקוש ומן, לשמות הצדיקים, שזה אתם, צריכים לעלות מן למעלה, לקדוש ברוך הוא. איך צריך לעלות מן? צריך לעלות ביקוש. ביקוש לקשר, ביקוש לפנימיות, ביקוש של השפעה, לא ביקוש של קבלה עצמית. אז הביקוש הזה גורם למלכות, לדיבור, להיות דיבור של לחש, להיות דיבור של פנימיות, להיות דיבור רוחני. ואז התפילה היא תפילה אמיתית. זה נקרא תפילה של לחש, כמו תפילה של חנה, שחנה זה גימטריה סג. תפילה היא התפשטות הגשמיות, כמו שאומר הבעל שם טוב. שהראשון שמדובר עליו בתפילה בתורה, זה אברהם אבינו. ואומר אבימלך, אומר הקדוש ברוך הוא לאבימלך, שתלך לאברהם שיתפלל בעדך. למה? למה הוא יתפלל בעדך? כי נביא הוא. מה זה כי נביא? נביא גימטריה סג. סג זה שהוא נסוג מעצמו, שזה מידת השפעה, מדרגת הבינה. וברגע שאדם יכול להיות נסוג מעצמו, לשים את עצמו בצד, ולהקשיב הקשבה נדיבה, ולדבר דיבור של השפעה, לראות איפה השני צודק, לא איפה הוא לא צודק, אז אפשר להגיע לדיבור אמיתי עם הבורא יתברך. וזהו צדיק שמצדיק את הבורא, זהו צדיק שמצדיק את חברו, שמצדיק את החיבור ולא מצדיק את הנתק. מצדיק את הנתק זה מצדיק רק את גאוותו, מצדיק רק את עצמו, רואה את עצמו כנבדל וניסה מהעם. וברגע שאדם רואה את עצמו מתחבר, צריך לראות את הטוב שבשני. ובאמת מהשאלה של מתניה קודם, צריכים לזכור דבר חשוב, איך מקשיבים הקשבה נדיבה ואיך מדברים דיבור נדיב. הרבה מדברים על הקשבה נדיבה, אבל גם הדיבור צריך להיות דיבור נדיב. דיבור נדיב הוא דיבור של השפעה, דיבור שמאדיר את הצד השני ולא משפיל את הצד השני. והקשבה נדיבה זה הקשבה ש, אולי נגיד את המשפט אחרי הפירוש, איך אמרנו קודם, ש הדיבור הולך אחרי הפירוש. האמת בדיבור הולכת אחרי הפירוש. כמו שהחלום הולך אחר הפירוש, הדיבור של חברך הולך אחר הפירוש. איך שתפרש אותו, ככה הוא. בין כל וכה אתה מפרש אותו. ומה שהוא אומר, אתה לעולם לא תדע. אתה רק תדע מה אתה מפרש. אז תפרש אותו לטוב. אתם רואים איך את התורה הקדושה, יש כאלה מפרשים כמו סיפורים, כמו ילדים קטנים. ויש כאלה שמפרשים אותו בצורה פנימית. את אותה תורה. התורה הולכת אחר פירושה. כי אתם רואים שיש כאלה שמפרשים אותה ממש בצורה הפוכה לגמרי. אז מה האמת בתורה? האמת שהפירוש שלך יהיה פירוש של אחווה, פירוש של חיבור, פירוש של קשר עם הבורא יתברך. אם ככה מפרשים את התורה, פירשת נכון. אם לא כך פירשת, פירשת לא נכון. איך אתה יודע? כי זה היסוד, בשביל זה באה התורה. אבל אם לא מסתדר לי, אם נראה לי בתורה שהיא אומרת לי שאני צריך להקות את חברי או להתנתק מחברי, פירשת לא נכון. איך אתה יודע אם הפירוש שלך נכון? אם פירשת מצד האחדות. אם פירשת אחד חברך צודק, פירשת פירוש נדיב, הקשבת הקשבה נדיבה. אם דיברת עם חברך כך שאתה מעלה את חברך ולא מוריד אותו, אז דיברת דיבור נדיב. אומר הדיבור צריך להיות דיבור בלחש. מה זה דיבור בלחש? דיבור שמעלה את חברך, דיבור שמעלה את הקשר עם הבורא. זה הדיבור שאומר מי זאת עולה מן המדבר. מי בינה? זאת מלכות. מי זאת ביחד? החיבור של הפרטיות עם מידת ההשפעה עולה מן המדבר. שם יש נחש שרף והקרב, היא עולה מהדיבור שבא מידת השפעה. אז מתברך נווה. ואז האדם יכול על ידי הדיבור ממש להתחבר לבורא, על ידי התפילה להתחבר לבורא. למרות שאנחנו רואים דיבור בקול רם,
אנחנו צריכים לפרש מהו אם כך דיבור בכל רב שרואים בהרבה ברכות. על זה נפרש בעזרת השם בשיעור הבא, ונחבר את זה גם להבנה של השיעור הזה. עד כאן היום, תודה רבה.